בוקר טוב בית ספר אביטל! בוקר טוב, מחזור למד א'. אנחנו נמצאים בשידור האחרון שלנו. אז רגע, חברים, לפני שזווים קדימה... אנחנו מגישים לכם תוכנית אחרונה בהחלט. אז בואו נזכר ברגעים היפים של המחזור. מחזור למד א' הוא מחזור שתמיד מסרבים. תמיד אומרים לא. למה לא? למה לא? למה לא? אז בואו נצטה ביחד ויום יחיה המחזור. קדימה! בוקר טוב תלמידים! בוקר טוב! בוקר טוב! אני ושירי שבנו לרעיון מקסים לטיול בתל אביב. נלך למוזיאון ההגנה, נהיה בשדרות רושיד, נלך לבית... לא, לא, מורה, בבקשה לא תל אביב! למה שלא נלך לפולה? יש שם אחלה פלאפל. אני חושב שאנחנו צריכים ללכת לשדרות, וירוחם, והזדהות עם התושבים, ולאכול חומוס טוב. אוף! למה אף פעם לא מקשיבים לנו? אנחנו זקוקים למתנדבים בכיתות ד' ה'. לפחות 5 מתנדבים. יופי, מי שרוצה להתנדב, סוף סוף מישהו התנדב בכיתה הזאת. כן, קבל. המורה, כואבת לי הבטן, אני חייבת לצאת. המורה, אני כל הזמן מתנדב, שגם אחרים יתנדבו. טוב, אני נותנת לכם 5 דקות לבחור לפחות 3 מתנדבים. בינתיים אני על המחשב רושמת גרפים לשיעור הבא. אני ושירי החלטנו לפנק ולצ'פר אתכם, והיום נצפה בסרט גיבורי על... אבל המורה, למה לא נצפה ביומני אנה פרנק? למה שלא נלמד למבחן בשפה שיש לנו בעוד יומיים? במקום סרט ולבזבז את הזמן, עדיף לעשות מרתון שיעורי מדעים. אני חושב שאנחנו צריכים לסיים את העבודה באזרחות ומנהיגים מהפכות. לא צריך סרט עכשיו. אבל המורה, למה אין לנו שיעור חינוך מיני? באמת למה אין שיעור חינוך מיני? בחיים לא היה לנו! איזה פסטה! איזה מחזור גיוני, מחזור למד א'. אתה צודק! במסגרת הפינה שלנו, איפה תהיו בעוד? 10 שנים, ניתנה לנו היכולת הנבואית לדעת. איפה תהיו? מה תעשו? ומי יצליח? ומי יצליח יותר? תשמע, זה מחזור של הייטק, מחזור של כל מיני אומנים, זמרים, משהו מטורף. מחזור של מנהלים, מחזור של משוגעים פשוט. מחזור למד א', איפה תהיו בעוד 10 שנים? יש כאן סבועה, בואו תעצרו לי. אחי, אני בא לעזוב. תתחבא בתוך המוש. איפה אתם? אני אבוא לעזור לעבוד. ואנחנו בתוכניתנו האחרונה. את מתרגשת? קצת מתרגשת, בכל זאת, 8 שנים. זה לא הולך ברגל. עברנו הרבה חוויות. טובות, רעות. ועכשיו עברנו לתיכון. מעניין איך להסתדר שם. אם הסתדרנו באביטל, נסתדר בכל מקום. באמת, ניצן, אני קצת בלחץ. וזה הזמן לעבור לשיר הבא. והשיר הבא, קבלו במחיאות כפיים סוערות את להקת למד א'. לא מאמינים שהגענו לרגע הזה. קצת קשה לנו להוציא מילים עכשיו. אבל חשוב להגיד שלא משנה מה, אתם תמיד חיוכים איתנו. אומרים שזה נגמר, חשבנו שזה לתמיד. מחזור למד א' מסיימים וזה מפחיד. בחודשים האחרונים לא נכנסים לשיעורים. עושים לנו הצהרות ומעצבנים את המורות. אתם חלק מאיתנו, אתכם לא נשכח. איך פתאום לעזוב, נראה כה מוזר. כי אתם חלק מאיתנו, עדיין לא נגמר. ואולי זה רק נדמה לי שעדיין לא, עדיין לא מאוחר. השנייה שראינו זה את זה, ישר ידענו שזה הולך להיות שווה. רקדנו ושרנו והמורות השתגעו מזה. רקדנו מקרנה והבנים לא אהבו את זה. עכשיו אנו שרים את השיר הזה. לא מאמינים שסיימנו בבית ספר הזה. עוברים לתיכון, התחלה חדשה. נקווה שנתחבב על השכבה החדשה. לא מאמינים שזה נגמר, חשבנו שזה לתמיד. מחזור למד א' מסיימים וזה מפחיד. בחודשים האחרונים לא נכנסים לשיעורים. עושים לנו הצהרות ומעצבנים את המורות. אתם חלק מאיתנו, אתכם לא נשכח.
איך פתאום לעזור? נראה כה מוזר, כי אתם חלק מאיתנו, עדיין לא נגמר, ואולי זה רק נדמה לי שעדיין לא, עדיין לא מאוחר. איזה יופי של שיר. שכבה מוכשרת יש לנו. תגיד, מה אתה חושב על מחזור למדלר? סליחה? כאילו, תראי, בגדול, הוא מחזור, כאילו, סליחה, מה שאת? סליחה על השאלה. ומה למדת מהם? גם לא לסמוך על כל אחד וגם יותר להאמין בעצמי. אני אמרתי מההורים שלי שתמיד צריך ללכת לפי החלום, לא משנה מה קורה או מה עושים, צריך תמיד להתמיד ולהתחייב למשהו אם אתה נרשם אליו. אני כנראה אחנך את הילדים שלי כמו שההורים שלי חינכו אותי. חוויה מיוחדת שהייתה לך בבית הספר. הייתי אומר, הטיול השנתי בכיתה ח', הוא היה ממש כיף ועשינו הרבה דברים ביחד עם החברים. כל הזמן עם החברים להיות בארוחות צהריים או במשחקי גיבוש או סתם לשבת ולדבר. מה את חושבת על מחזור המדליף? לא אהבנו. חיים בסרט. אני חושבת על מחזור המדל שאנחנו כן מאוחדים וכן מתחבקים כולם כולם ואין בעיניי, אני לא רואה שאין ילדים בצד בהפסקות. הכרתי פה אנשים מדהימים, חברים לחיים. וכיף לנו ביחד, יש לנו הרבה זיכרונות. קשה לך עם פרידות? פרידות זה דבר קשה, אבל זה משהו שחווים בחיים וחשוב להתמודד איתו. אני לא אוהב להיפרד מאנשים, ולפעמים שלא שומרים על קשר זה קצת מאכזב. מה מפחיד אותך? נחשים. חושך. עקרבים. אנשים גדולים. לאבד משפחה, לאבד חברים. מפחיד אותי לעזוב. הכל פשוט בבת אחת, את כל החברים והמורים. אני מפחדת לעזוב את הבית ספר ולבוא למקום חדש ולא להתחבר שם ולהיות לבד. אותי מה שהפחיד זה לעזוב את המקום הזה שהיינו בו כל כך הרבה זמן, קראנו לו בית. אני מכיר פה כמעט את כולם, את כל השכבות. זהו? אין יותר שאלות? זהו, היום מגניב. תודה רבה. תודה רבה. וואי, היה כיף. היה כיף. זהו, זה כל השאלות שלכם? זהו. וואי, ימוש. ביי, יוש. ביי. ושוב אנחנו בתוכניתנו ימי הרדיו. ימי הרדיו האחרונים של מחזור למד א'. איך הזמן עבר מהר? כן, הזמן עבר בטיק טוק. הזמן עבר בטיק טוק. מה זה טיק טוק? אם אתה לא יודע מה זה טיק טוק, אתה לא בעניינים. לא הבנתי. אז בוא נראה את מחזור למד א' בטיק טוק האחרון שלו. It was just less than all your lives, do it again. I'll be dated on a one night stand.
drop. We're actually not twins, we're sisters. But you guys literally talk at the exact same time. What? No, we don't. And you have the same moves. What? That's so crazy. I'm really confused right now. Do you smell that? They're coming. Be gone, thoughts. Go away. I'm a man of God. אך, קורונה, קורונה. את מתגעגעת לתקופה? יש דברים שבכיף הייתי חוזרת אליהם. גם אני בכיף הייתי חוזר לביתה שלי. אבל תגידי, מה הכי אהבת בקורונה? הזיכרון הכי מצחיק שלי זה שיעורי הזום. הזום? מה קורה מאחורי הזום? מה שקורה מאחורי הזום נשאר בזום. עכשיו, קבלו את יומני המגפה פרק ראשון. בוקר טוב שכבה חטא, מה קורונה? יו, איך אנחנו מתגעגעות אליכם? אנחנו נגיד לכם מה אנחנו עושים פה היום. אנחנו מתכננים את השבוע, אנחנו רוצות לראות מי כבר כתב לספר מחזור, מי שלח את התמונות, אנחנו חייבות לסגור את זה. אבל לא, תישארו עם המצלמות פתוחות, תפעילו כולם את המצלמות. כולם, נועם, תפתחי את המצלמה, בואי נראה מה כתבת לעצמך לספר מחזור. איתי, תפתח את המצלמה. אני רוצה לראות אם בחרת את התמונות הטובות שלך. אלון? אור, שירן, אליה, מה קורה? שלב, תפתחו את המצלמות, אי אפשר ככה לעשות שיעור. נו, נועם, תפתחי את ראשונה. לא, אה? מה שהם לא יודעים, זה שיש לי כפתור שמראה מה קורה מאחורי המצלמה. שימו לב. נועם? מי זה קורה? מה עם הבשר? אבל אחי, אתה היית צריך להביא אותו. איך אני? אמרנו אתה. מה אחי, אתה אמרנו? אמרנו אתה מביא את הבשר. רוצה נטפליקס? יאללה בואי. מה עשים? מה שבח? יאללה בואי. סגור. לא, זה לא אמיתי. זהו, התקופה הזאת גמרה אותם. הם איבדו את זה, הקורונה פשוט הפכה לנו את השכבה. אי אפשר ככה. עברנו הרבה חוויות בשמונה שנים. אני חושב שאני לוקח איתי הרבה רגעים יפים. אבל זהו, הגיע הרגע להיפרד. הגענו לסוף הדרך. את מתכוונת לסוף התוכנית, נכון? לסוף הבית ספר. אבל זהו, חברים וחברות, הגיע הזמן להיפרד. פשוט לומר שלום. להתראות מחזור למד א' ושניפגש רק בשמחות. שלום, שלום לכולכם, היה נפלא איתכם, לכן שלום שלום. שלום, שלום לכולכם, היה נפלא איתכם, לכן שלום שלום, לכן שלום שלום. Shalom.